נציב יום מתן בן מזל, רפואה שלמה ובריאות איתנה בכל האיברים והגידים, בפרט בכליות, מהרה אמן. בשר זה לפסח. במשנה ברורה בסימן תסת, כששולחים אחד מבני הבית לקניות, יש לשים לב לא לומר לו, קח את הכסף ותקנה בו בשר לפסח. זה כאילו הוא הולך לקנות לקורבן פסח, ואז אם הוא אוכל את הבשר, זה כאילו אוכל קדשים בחוץ. אז לכן אין לומר, קח כסף וקנה בו בשר לפסח. לא לקשר את הבשר לפסח, אלא ליום טוב. לא תאמר אישה לבעלה, קנה לי בשר לפסח, אלא קנה לי בשר ליום טוב. האור לציון אומר, נשים רשאיות לומר, בשר זה לפסח. למה? הבשר לא שלהם. ואין אדם מקדיש דבר שאינו שלו. אין לומר למוכר, תן לי בשר לפסח, יש לך בשר לפסח? אלא יאמר, תן לי בשר ליום טוב. בכל שלב אין לומר, בשר זה לפסח, בעת קניית הבשרים וגם בעת ההכנה והבישול. עשיתי את הבשר לפסח, חבל על הזמן. לא להזכיר את הבשר עם פסח. לא יאמר אדם לאשתו, תבשלי בשר זה לפסח, אלא תבשלי ליום טוב. ולכתחילה ראוי ונכון למנע מלומר בשר זה לפסח בכל סוגי הבשרים. יש בשרים שהם לא ראויים לקדשים, למרות זאת לא להגיד. וראוי להיזהר מלומר גם עופות אלו לפסח או דגים אלו לפסח. לפי מרן מותר, אבל יש מחמירים שגם לא להגיד בעופות ודגים אפילו שהם לא קרבים על המזבח. לכתחילה ראוי ונכון לא לומר דבר זה לפסח גם על פירות ושאר מוצרי המזון, פרט לחיטים וקמח וכדומה. שאף אחד לא חושב שהוא מקדיש את המעות של זה, את הזה, ויפדה את זה ויקנה בזה. האיסור של אמירת בשר זה לפסח קיים לא רק סמוך לפסח, אלא גם זמן רב לפני פסח. יהיה לנו בשר לפסח? בקיצור, זה הדין, וצריך להיזהר מאוד. בדיעבד אם אמר, מותר באכילה, בדיעבד, אבל זה בעיה. לכן צריך להיזהר מאוד, כמו שלא אומרים מחצית השקל, אומרים זכר למחצית השקל. אז אותו דבר פה, שימו לב לדבר, תזהירו את בני הבית, כל מי שנוגע לקניות ועניינים, בישולים וזה, שנשים אוהבות להגיד, הכנת בשר לפסח? עשית בשר לפסח? איך יצא לך בשר של פסח? מה עשית לפסח? הכל פסח, פסח, פסח. יום טוב, יום טוב, יום טוב, יום טוב, יום טוב. יש שיר על יום טוב? הוא לא מכיר של יום טוב, אז אנחנו נגיד, הכל יום דוחה, והכל יש שם בחוכה, והכל יום רומה, אין קדוש כשם, הכל יודוכה, והכל ישמחוכה, והכל יאמרו, אין קדוש כשם, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, בקוראי עונג שבת. אמן. מקדשי, מקדשי, מקדשי שמי שבת.
מקדש שמי שבת, שבת שלום ומבורך על כל ישראל. האיראנים הפחידו שהיום הם יעשו משהו, בוא נראה.